שלום וברכה. היום במסגרת שיעורי ההלכה שלנו אנחנו נעסוק במצווה מאוד חשובה, מצוות הנישואין. כל יהודי ויהודי יש לו חיוב בשביל שהוא יוכל לקיים את המצווה החשובה הזאת של מצוות פריה ורבייה, ליישב את העולם. כן, הוא מצווה לישא אישה כדת ישראל, כדת וכדין, בשביל שהוא יוכל להקים את הבית בטהרה או בקדושה. לגבי מצוות הנישואין, אנחנו מוצאים כמה וכמה נידונים חשובים בהלכה. תחילה נבהר מהו הגיל הראוי לנישואין. אנחנו מוצאים במשנה במסכת אבות, שם המשנה בפרק חמישי, מונה לנו את התהליך של כל אדם ואדם, החל מגיל הילדות שלו, מה הוא צריך לעשות בכל גיל. זאת אומרת שם המשנה, בין 5 שנים, ילד שמגיע לגיל 5, זה הזמן שהם מתחילים ללמוד איתו מקרא, לאחר מכן בין 10 למשנה וכו'. בין 18 כותבת המשנה לחופה, זאת אומרת הגיל שאדם צריך לחפש שידוך, להקים בית, זה בגיל 18. לכן נפסק גם בשולחן ערוך בתחילת אבן העזר. אם כבר בשולחן ערוך שמתחילים בגיל 18, צריכים להשתדל עד גיל 20, זה מאוד מאוד חשוב כבר שאדם יהיה כבר לאחר החופה. אבל מבואר בפוסקים, לדוגמה, אם אדם הוא לומד תורה, כל היום הוא שוקד על תלמודו, והוא יודע שאם הוא יתחתן בגיל כל כך צעיר, זה יגרום לו לטרדות, יש טרדות של פרנסה, של הקמת הבית, הוא לא יוכל ללמוד תורה כמו שצריך, אז הוא יוכל לאחר קצת את התאריך של הנישואין שלו, יכול להתחתן בגיל 22, ויש אומרים עד גיל 24, אבל לא יותר מכך. אם כי, מבואר בשולחן ערוך, כל זה דווקא שאדם יודע שגם הוא יאחר את התאריך של הנישואין, הוא יתחיל לגשת לשידוכים בגיל יותר מאוחר, 22, 24 לכל היותר, זה לא יגרום לו למחשבות ואירורים, כל הזמן יחשוב על העניינים שקשורים לנישואים. אבל אם אדם יודע שהיצר הרע כל הזמן, על ידי שהוא דוחה את הנישואים, זה יגרום לו למחשבות, או חס ושלום, הוא עלול להיכשל באיסורים, אז כמובן שהוא צריך לזרז כמה שיותר את החופה ואת הנישואים שלו. כמו כן, מבואר בפוסקים, שמתי שאדם ניגש לעניין הזה של השידוכים, אז כמו שיש מצווה, על האבא, אבא שיש לו בת, לחפש לה בחור חשוב, אם יש אפשרות בן תורה, בחור שומר תורה ומצוות, בחור בעל מידות נעלות, גם יש מצווה על הבחור שהוא מחפש קלה, שהוא צריך לברור איזה עניינים חשובים, זה לא רק העניין של החיצוניות, שהוא מסתכל על איך היא נראית, אלא לא פחות, אפילו הרבה יותר חשוב, זה העניין של הפנימיות. איך כתוב בפסוק במשלי? נזם זהב באב חזיר, אישה יפה ושרתם. שלמה המלך, החכם מכל האדם, כותב לנו פה דבר נורא. אישה, ככל כמה שתהיה יפה, אבל אם האישה הזאת אין לה התנהגות ראויה, היא לא צנועה, היא מתנהגת בצורה בזויה, למה הדבר דומה? זה כמו שתיקח חזיר, זו היא בעצם בהמה מאוד מאוד מלוכלכת, שנמצאת תמיד במקומות מאוסים, ותשים לחזיר הזה נזם זהב באף שלו. ודאי שזה יהיה דבר מצחיק, וכל אדם שיראה את זה, שיראה את העניין הזה, אני חושב שזה ממש בדיחה. אז ככה גם אישה, שהיא אמנם אישה יפה, אבל היא שרתם, היא לא יודעת איך להתנהג, אין לה מידות ראויות, זה דומה לנזם זהב באף חזיר. לכן, שחתן מחפש קלה, צריך לברר, בפרט בנות ישראל הקשרות, לברר על המשפחה, לברר על הקלה עצמה, איזה מידות יש לה, מידות של חסד, על הצניעות שלה, על היראת שמיים שלה, התפילות שלה, כל הדברים האלה הם מאוד מאוד חשובים, לפני שאדם ניגש להקים בית, כמובן, עד במידת האפשר. כמו כן, כשאדם בוחר אישה, לא צריך להתבונן כמה כסף ייתנו לי, כמה ישלמו לי. זה לא שיקול נכון, זה דבר חשוב, אבל לא בשביל זה אדם צריך לבטל שידוך, ובוודאי שהוא לא צריך לגרום להורים של ההקלה שיתחייבו לו יותר מדי. כתוב, זה דברים מאוד חמורים ופוסקים, שאדם שהוא בונה את כל השידוך שלו, על סמך שההורים של ההקלה יתחייבו לו הרבה כסף וצריכים להיכנס לחובות, שזה לא יזכה להקים בית כמו שצריך. ובכלל, כמו שאומרת הגמרא בתחילת מסכת סוטה, 40 יום. לפני שהאדם נולד, לפני יצירת הוולד, כבר מכריזים משמיים, יוצאת בת קול ואומרת, בת פלוני לפלוני. זאת אומרת, השידוכים כבר נקבעים, הקדוש ברוך הוא זה בעצם שמנהיג את כל העולם, שמסובב את כל הדברים, שעושה שידוכים, כבר נקבע לאדם השידוך שלו לפני שהוא נולד. רק האדם על ידי המעשים שלו, אם זה מעשים טובים, אז הוא מקרב את השידוך. אם זה מעשים רעים, הוא עלול חס ושלום להרחיק את השידוך מעליו. אז לפי המעשים של האדם, זה מה שגורם להרחיק או לקרב את השידוך. וכמובן, לפי התפילות, ככל שהאדם, החתן או הכלה, מרבה בתפילות, זה מקרב יותר את המצב של השידוך. בכלל, הגמרא אומרת בכמה מקומות, קשה זיווגו של אדם כקריעת ים סוף, לא תמים. העניין של השידוכים זה הולך בקלות, כמו קריעת ים סוף, לא דברים פשוטים שהים נפקע לאדם, אבל על ידי תפילות וזכויות, זה מקרב את העניין של השידוך. ואסור לו לאדם חד ושלום להתייאש, אפילו שכבר הגיע לגיל מבוגר. במהלך בחירת השידוך,
שאדם בוחר לעצמו קלה, אנחנו מוצאים דברים מאוד מעניינים בפוסקים. מובא בספר חסידים, יש אומרים את זה בשמו של הארי, שאדם שהקלה שלו יש לה שם כמו האמא, אז יש פוסקים שאומרים שראוי להימנע, שבוחרים שידוך שהשם של הקלה והשם של האמא של החתן לא יהיו אותו שם. יש מסבירים שזה גם עניין של כיבוד אב ואם. שהוא אצל האמא עם הקלה, אז הוא יקרא לה באותו שם. אם כי כותבים הפוסקים, שאם יש לקלה או לאמא שתי שמות, או של הקלה משנים קצת את השם, אז בשעת הצורך, במקום הצורך, יש אפשרות להקל. דבר נוסף, שניגשים לשידוך, כל בן ישראל צריך לבחור לו בת ישראל כשרה. ישנם מקרים שאסור לאדם להתחתן, בין אם זה קלה, בין אם זה חתן. לדוגמה, אם יש מצב שאדם שהוא חס ושלום ממזר, זאת אומרת שהוא נולד מביאה אסורה, אמא שלו הייתה אשת איש והייתה עם מישהו אחר, וכתוצאה מזאת הוא נוצר מאותה ביאה, או עניינים של גילוי עריות שממש קרבה משפחתית קרובה, אז אסור להתחתן לשום אדם עם ממזר או עם ממזרת, צריכים לבדוק את הנושא הזה. כמו כן, יש איסור חמור מאוד, מאוד, להינשא לגויה. אלא אם כן היא עברה תהליך של גיור בבית דין חרדי כמו שצריך, אז יש מצב שיש מקרים. זה גם לא, כמו שנראה בהמשך לכהן, אסור לו להתחתן גם עם גיורת, אפילו שכבר היא עברה גיור כהלכה. כמו כן כהן, אסור לו להתחתן עם אישה שהיא גרושה או חלוצה. מה זאת חלוצה? אישה שהיא הייתה נשואה למישהו ובעלה מת בלא בנים, אז היא צריכה להתייבם, להינשא או לחלוץ לאח שלו. אם בזמננו יותר עושים חליצה, אז ברגע שהיא עשתה חליצה, חלצה את הנעל של אחי, ונקראת חלוצה, היא דומה לגרושה, אז לכהן אסור להתחתן איתה. וכהן שמתחתן עם גרושה, כל הבנים שלו נפסלים, נהיים חללים, הם פסולים לכהונה. כמו כן, אסור להתחתן עם אדם שהוא נפצע באיברים של ההולדה שלו, והוא לא ראוי להביא ילדים, זה נקרא פצוע דקה מהתורה, אז אסור להתחתן עם אדם כזה. בכלל צריכים לדעת שאם מבררים בשידוחים, אדם ששואל אותך, רוצה לברר החתן על הקלה, אם אתה יודע פרטים רפואיים, אפילו שבעיקרון תמיד אנחנו מאוד מאוד נזהרים, עניין של רכילות, עניין של לשון הרע, וגם בשידוחים אסור להגזים ולספר דברים שנראים לך והם לא נכונים, חס ושלום אתה עלול לגרום לבטל שידוך, לבטל להקים בית בישראל, אבל אם זה עניינים רפואיים, יש מצווה לגלות, חס ושלום, אותה קלה, אותה חתן, התחתנו עם מישהו שיש לו בעיות נפשיות או בעיות בריאותיות לא פשוטות, ואתה עכשיו עלול לגרום לו צער לכל החיים, ועלול לגרום לו גם לגירושין. כמו כן, אדם שהיה נשוי לאישה וגירש אותה, והאישה הזאת התחתנה עם מישהו אחר, אפילו שהתגרשה עכשיו מאדם השני, אסור לו לחזור לבעלה. כל מה שאדם יכול להחזיר את גרושתו, דווקא שהיא לא התקדשה או לא נישאה למישהו אחר. ברגע שהתקדשה למישהו אחר, כבר היא לא יכולה לחזור לבעלה הראשון. עוד אנחנו מוצאים בפוסקים שאישה שהתאלמנה מבעלה, או אישה שהתגרשה מבעלה ועכשיו שתיהן רוצות להקים בית, הן צריכות לחכות לפחות 90 יום, 3 חודשים מלאים, לפני שהן מתחתנים עם מישהו אחר. מדוע? כי אולי הנשים האלו, לפני שהבעל שלה גירש אותה, אומרת, הוא היה איתה, ואז יש מצב אולי בהיריון, אז לכן צריכים לחכות 3 חודשים, לראות שהן לא בהיריון, לא אלמנה ולא הגרושה. עוד מובא בפוסקים, שאישה שהתחתנה עם שני בני אדם, ושני הבעלים שלה מתו, היא נקראת אלמנה קטלנית, וזה לא פשוט להתחתן עם אישה כזאת. כמו כן הובא בשולחן ערוך, שאישה שהיא בהיריון, ואישה שהיא מניקה, אז אסור להתחתן איתם עד שעברו 24 חודשים. כי כל זמן שהיא מניקה, אדם יתחתן איתה, זה עלול לגרום לבעיה שלא יצא למיון החלב כמו שצריך. אם כי בזמננו ישנם מקרים מסוימים, צריך לעשות שאלת רב, שאלת חכם, יש מקרים שמקלים שאפילו פחות מ-24 חודשים יכולות להינשא המעוברת או המניקה. צריך כמובן לעשות שאלת רב לפניכם. עוד דבר מובא בפוסקים, כמעט שכהן יש לו מעלה שהוא נחשב מיוחס, אז לכן ישראל שהוא רוצה להתחתן עם בת כהן, זה לא דבר פשוט. אם הוא תלמיד חכם, אז הוא יכול להתחתן, כי שניהם בדרגה חשובה, אבל אדם עם הארץ שרוצה להתחתן עם בת כהן, זה עלול לגרום לו לדברים לא פשוטים, לכן אדם שהוא לא במעלה של תלמיד חכם, אין זה דבר פשוט לבוא ולגשת לשידוך עם בת כהן. עוד מובא בפוסקים, שאפילו שבעיקרון התורה אוסרת להתחתן עם אנשים שהם קרובים, קרבה משפחתית, כמובן כמו אחים, או אפילו דודתו וכיוצא בזה, אבל עם בת אחיו, או עם בת אחותו, מותר לאדם לנשיא, אבל בזמננו, כותבים הפוסקים, כמו שזה גורם להרבה בעיות גנטיות, אז ראוי ונכון להיזהר, גם בני דודים, כן? בני דודים ראוי להם להיזהר, לא נעשה בזמן הזה, שזה יכול לגרום לבעיות גנטיות. ועוד מובא בשולחן ארוך, שאדם אסור לו להתחתן עם אחות אשתו, אפילו שהוא כבר גירש את אשתו, כל הזמן שאשתו בחיים אסור לאדם להתחתן עם אחות אשתו, אבל אחרי שאשתו נפטרה, אז יהיה לו מותר לנשא לאחות אשתו. אם כן, נמצאנו לימדים שבהלכות נישואים, יש לנו הרבה פרטים, צריך לדעת אותם,
באיזה גיל צריכים להינשא, שניגשים לשידוך, מה צריך לברר ומה צריך לבדוק. וכמובן, יש מוצב של פסולי חיתון, יש אנשים שאסור להתחתן איתם, בין אם זה החתן, בין הכלה. אז לכן, לפני שאדם מקים בית, שזה מצווה מאוד חשובה, שהוא בא לקיים מצוות פריה ורבייה, צריך לדעת וללמוד ולברר את כל הדינים שהזכרנו היום.